ושכינתך. חטאנו לפניך, רחם עלינו. הראש של השנה זה הרושם הראשוני שאתה מביא איתך להמשך השנה. בסה ליפול על רושם ראשוני. ואם יש לך הזדמנות לרושם טוב, תפוס אותה. זה הזמן לסלוח, אבל שים לב, כי אין סליחה בלי הודעה. לא צריך להיות מתמטיקאי כדי להבין ששווה לך לעשות חשבון נפש. זה הזמן לסלוח. והחשבון פשוט, נתנו לך רושם הראשוני של כמה ימים מראש השנה ועד יום כיפור. וזה מספיק שתדע חיבור, כי את החילוק, המחלוקת והחיסור, החיסרון, בדיוק אותם אתה צריך להוציא מהמשוואה כשאתה עושה חשבון נפש, לשחרר ממך את הרפש. זה הזמן לסלוח. שווה לך, לא? וכל זה על מנת שתפנה לך מקום לשנה מרגשת. שווה לך, לא? בסה ליפול על רושם ראשוני. זה הזמן לסלוח. עוד מלבדו. אין עוד מלבדו, זה אומר שפשוט בצורות שונות. הסליחה לאין עוד מלבדו זה קודם כל שחשבת שיש עוד מלבדו. הכי חשוב זה לבקש סליחה. זה הזמן לסלוח. ולמחול לחבר שפגע בנו ואנחנו פגענו בו. זה הזמן לסלוח. את כועסת? אני כועסת עליו ממש. למה? שבר אותי לחתיכות, ריסק אותי, חירב לי את הנשמה. והיום? בסדר. אבל את עדיין כועסת. לא, אני לא, אני סלחתי. אני מדברת אלייך, אז למה את מסובבת את הראש? הנה את, בדיוק כמוהו. ככה היה אומר לי בול. ממש סלחת לו. לא סלחת כי את בראייה אנושית. וזה בסדר, כי יש לך הזדמנות לגלות משקפיים חדשים. ששם? אין כעס. האור שאותו הרווחת דרך החוויה שממתינה להודעה נמצא בתוך המעשה שבגללו כעסת על האדם. ואם לא מצאת על מה להודות בתוך המעשה, אתה מפספס את הקטע. אין מתנה, אין הודעה, אין סליחה. זה הזמן לסלוח. אין מתנה, אין הודעה, אין סליחה. לא נרשמת לך סליחה. רגע, אבל... אין עוד מלבדו. יש רק ישות אחת. ואם לא מצאתי בתקרית בינינו סליחה ועוד היה, אז נשאר לי להמשיך לחוס עליו? לחוס על אין עוד מלבדו? זה הזמן לסלוח. את כועסת? אני מודה לו ממש. בנה אותי מחתיכות פזורות, חיבר לי את עצמי לנשמה. והיום? היום אני בניין חדש. החיבור המחודש.